בקצה מדבר עצום בסין העתיקה, במקום לא רחוק ממה שהיום נקרא מונגוליה, עמדה נפחייה קטנה ובודדה. בתוך הנפחייה עבד מאסטר זקן, איש שדיבר מעט, אבל כל מילה שאמר הייתה כבדה כמו ברזל שיצא הרגע מהאש. יחד איתו חי שוליה צעיר. הנער היה חרוץ, מהיר ידיים וחזק, אבל ליבו היה חסר מנוחה. בזמן שידיו עבדו, מחשבותיו נדדו הרחק. כשהיה מכה בפטיש על הברזל הלוהט, הוא היה שואל את עצמו, למה אני כאן? למה בני אדם נולדים, עמלים, מזיעים, ואז נעלמים? יום אחד לא הצליח עוד לשמור את השאלה בליבו. הוא ניגש אל המאסטר ושאל, מאסטר, אמור לי, מה משמעות החיים? למה אנחנו כאן בעולם הזה? המאסטר לא הרים מיד את מבטו, הוא המשיך לעצב את הברזל הלוהט, כאילו שמע את השאלה כבר מזמן, עוד לפני שבכלל נשאלה. לבסוף, קיבע את המתכת במים, העדים עלו באוויר, ורק אז הוא אמר בשקט, קח כד חרס, מלא אותו במים, ותניח אותו על עדן החלון. אחר כך נדבר על שאלתך. השוליה מצמץ. זה הכל? לא משל עמוק, לא חוכמה נסתרת, רק כד מים. הוא הרגיש כיצד האכזבה הופכת במהירות לכעס. זה מה שיש לו לומר לי? הוא חשב לעצמו. אני שואל על החיים, והוא שולח אותי להביא מים כמו ילד קטן? בלי לומר דבר, הוא לקח כד חרס שעמד בפינה, יצא החוצה בצעדים כבדים, ניגש אל השוקת של הסוסים, ומילא את הכד רק עד חציו, ובתנועה חדה ומזלזלת, הניח אותו על עדן החלון. המאסטר ראה הכל. הוא לא כעס, הוא רק הביט בנער ושאל, האם עשית את מה שביקשתי ממך, בכבוד ובשלווה? האם מילאת את המשימה על הצד הטוב ביותר? השוליה שתק רגע, ואז ענה, לא מאסטר. המאסטר ניגש אל החלון, הסתכל בכד החצי מלא, ואז אמר, בעולם הזה, הכל קשור בהכל. הדבר הקטן ביותר, עשוי לגעת יום אחד בגורלו של דבר אחר גדול מאוד. אתה שואל מה משמעות החיים, ואני שואל אותך שאלה אחרת. מה אם המשימה שנתתי לך עכשיו, הייתה הסיבה היחידה שלשמה נולדת? מה אם כל הימים שלך, כל השנים שלך, כל המחשבות שלך על גורל ועל משמעות, דווקא הדבר הזה, למלא כד במים ולהניח אותו על עדן החלון, היה המעשה החשוב ביותר שחייך היו אמורים להביא לעולם. ואתה עשית אותו בזלזול. השוליה הרגיש כאילו המילים פגעו בו חזק יותר מכל פטיש. המאסטר המשיך ואמר, אתה לא יודע מה חשוב ומה אינו חשוב. אתה לא יודע איזה פעולה תמשיך הלאה, כמו גל במים, ותיגע בחיים של אנשים אחרים. לכן כל דבר שאתה עושה, אפילו הפשוט ביותר, אפילו השקט ביותר, אפילו שזה נראה חסר משמעות, תעשה אותו בכבוד, כאילו לשם כך נולדת. השוליה הביט בכד. סליחה, מאסטר, הוא לחש. הלילה ירד על המדבר, הרוח נעשתה קרה, והשמיים התמלאו כוכבים. בתוך הנפחייה, המאסטר והשוליה ישבו לאכול את ארוחת הערב הפשוטה שלהם. איש מהם לא שם לב למה שהתרחש בחוץ. מן המדבר הגדול, הגיח באותו הלילה נער זר, לבוש סחבות, מכוסה אבק וחול, פניו היו שקועות, שפתיו יבשות וסתוקות, וצעדיו היו כמו של אדם שכבר מזמן עבר את קצה כוחו. ימים ארוכים הוא הלך לבדו במדבר, בין החום של היום והקור של הלילה, בלי מים ובלי דרך ברורה. עוד צעד, אולי עוד שניים, והגוף שלו היה קורס על האדמה, והלילה ההוא היה הופך לאחרון בחייו. אבל אז, מתוך האפלה, הוא ראה על עדן החלון של הנפחייה, כד חרס, ובתוכו, מים. בכוחותיו האחרונים הוא ניגש אל החלון, הרים את הכד בשתי ידיים רועדות, ושתה. המים הקרים ירדו בגרונו כמו החיים עצמם. לאט לאט חזר אליו האוויר. הערפל שבעיניו התפוגג, וגופו, שכבר עמד להיכנע, נאחז שוב בחיים. השנים עברו. הנער האלמוני גדל והתחזק, עלה לגדולה, ולאט לאט הפך לאדם רב עוצמה, ואז
לקיסר הגדול והחשוב ביותר שידעה סין. קיסר שחיבר שבטים וממלכות. קיסר ששינה את פני האזור כולו. קיסר שבנה חומה אדירה לאורך הגבולות. חומה עצומה שנועדה להדוף את עמי הצפון, ושנים אחר כך גם את הפלישה של המונגולים. החומה הזאת עצרה גלים של הרס וסבל, והצילה את עתידה של סין. וכל זה משום שבלילה אחד, בקצה המדבר, עמד כד מים פשוט על עדן חלון של נפחייה קטנה. לולא הכד ההוא, הנער היה מסיים את חייו. לולא המים, הקיסר לעולם לא היה קם. לולא הקיסר, החומה לא הייתה נבנית. ולולא החומה, ארץ שלמה הייתה נותרת חשופה לפלישה, לחורבן ולסבל שאי אפשר לתאר. אנחנו לא יכולים לדעת איך דבר קטן ופשוט שאנחנו עושים היום ישפיע על העתיד ועל העולם כולו. לכן כל מעשה, גם אם הוא נראה שולי וחסר חשיבות, צריך לעשות בכבוד, ברצינות ובהבנה. כי ייתכן מאוד שדווקא זה המעשה שבשבילו נולדנו.